עדיין מתלבטים איזה טלפון לקנות מתחת 1,600 שקל? היה לי של השיומי מי 9T יש משהו להציע לכם. תודה להמילטון, היבואן הרשמי של שיומי, שהשאיר לנו את המכשיר לסקירה. אז לפני כמה חודשים, המותג רדמי הפך לעצמאי. לא סקיינט, עצמאי, אתם יודעים, הוא כזה שמתנהל בנפרד מחברת האם, שיומי. אז הם השיקו את סדרת הדגל החדשה, שבראשה הרדמי K20. אז רגע אחרי זה, שיומי לקחה את המכשיר והציג אותו תחת השם שיומי מי 9T. אז כן, המי 9T זהה לגמרי לרדמי K20 הרגיל, זה עניין של שיווק, אבל יש משהו אחד שאני רוצה שתזכרו לאורך הסקירה הזאת, שהמכשיר הזה כרגע עולה 1,600 שקל ביבור רשמי ועוד פחות במקביל, עד שימו את זה בראש. למרות שהמי 9T פונה לשוק הביניים, בחברה ממש לא חסכו לעיצוב. הוא נראה, הוא מרגיש כמו מכשיר פרימיום מכל כיוון. יש כאן סנדוויץ' זכוכית, מסגרת אלומיניום, מסך בלי שוליים, כל האלמנטים המפוארים שבדרך כלל פוגשים במכשירים שהם יקרים בהרבה. הוא כן אבל די כבד, 191 גרם וממש מרגישים את זה לאורך זמן. אז המסך כאן הוא בגודל 6.39 אינץ'. התמונה היא פול HD פלוס, שזה הסטנדרט למכשירים האלה, רק שזה פאנל סופר אמולד, והוא פשוט נראה מצוין. אז המסך עצמו עושה עבודה מצוינת לאורך כל השימוש. הוא חד, הוא בהיר, רמת השחור גם מצוינת. למעשה, כל מה שהצגנו עליו נראה מצוין, כמו בשאר מסכי האמולד. רק תחת שמש ישירה, הבהירות המקסימלית פה לא תמיד הספיקה. עכשיו, השוליים סביב המסך מאוד דקים, וכמו שכבר הבנתם, אין פה שום חריץ למצלמה, היא נמצאת במנגנון נסתר שעולה ויורד מהמכשיר, שזה די מגניב, נכון? אז בסך הכל המנגנון הזה עובד כמו שצריך, אבל נגיד לעומת ה-OnePlus 7 Pro שבדקנו, אז הרבה יותר איטי, זאת אומרת כל המערכת של לעלות ולרד. האיטיות הזאת די מהדהדת לרוחב המכשיר בכל מיני סיטואציות. אז נגיד, אם אתם בונים על לפתוח את המכשיר דרך זיהוי פנים, אז אתם ממש תרגישו את האיטיות. אז אולי קורא טביעות האצבע שמובנה במסך יציל את ההבטחה הביומטרית? לא. לא ממש, הוא אומנם לא גרוע כמו בגלקסי A30, אבל באמת שראינו טובים ממנו. אז אל תתלו בו את כל התקוות. זאת אומרת, הוא לא גרוע, הוא פשוט לא טוב כמו כל, אתם יודעים, הסורקים הקפסיטיביים האלה שיש מאחורם. עכשיו, המי 9T הוא אחד הסמארטפונים הראשונים בעולם שמגיע עם סנאפדרגון 730. אז הדגם הזה מיועד לשוק הבינוני גבוה. ככה שהביצועים שלו הם פחות ממכשיר דגל, אבל הרבה יותר מכשיר כניסה פשוט כזה. אז הגרסאות שיש בארץ הם עם 6 ג'יגה רם ו-64 ג'יגה יחסון או 128 ג'יגה, תלוי בגרסה, ויחד עם אנדרואיד 9.0 והממשק של שיומי, זה MIUI 10. קיבלנו חוויית שימוש ממש מצוינת לאורך זמן. אז תודה, ביחס למחיר שלו הוא מספק ביצועים ממש טובים. כל פעולה קיבלה תגובה מיידית. המעבר בין האפליקציות הייתה גם יחסית מהירה. אפילו הפתיחה הייתה מהירה. גם משחקים עבדו כמו שצריך, ובסופו של דבר נשארנו חוויה שהיא ממש ממש חיובית. וזה נראה לי מה שחשוב פה. ומה עם המצלמות? אז למי 9T יש 3 מצלמות מאחור. אז הראשית היא 48 מגה פיקסל, הרחבה היא 13 מגה פיקסל, ומצלמת זום אופטי כפול 2, שזה 8 מגה פיקסל. מצלמה ראשית מצליחה לעשות עבודה שהיא טובה, טובה מאוד, אפילו בתנאי תאורה טובים. אז נזכיר לכם את ה-48 מגה פיקסל בטכנולוגיית קוואד בייר, זה בסופו של דבר 12 מגה פיקסל, אבל אתם יודעים, מאחד כל 4 פיקסלים לאחד. תלכו כמה וידאוים אחורה, הסברתי יותר לעניין פה. הטכנולוגיה הזאת אמורה לשפר את הרגישות לאור ואת החדות גם. זה אמור להיות מרשים, אבל בפועל אתם יודעים, אוקיי, זה חד והצבעים גם יפים, אבל כמות הפרטים טובה, וכל מה שקשור לתנאי תאורה לא טובים, כאילו באמת מפה לא תגיע ישוע. הזום האופטיקה לא רע, למרות שיש לו רזולוציה שהיא די נמוכה, העדשה הרחבה זה איפה שממש התאכזבנו. כי כל התמונות היו לא רק מעוותות, בגלל אתם יודעים כאן אפקט הנדג, הפירוט היה ממש ממש דל, שלא נדבר איך זה נראה בשעות הערב. המצלמת סלפי אגב, שזה סתם כיף לפתוח אותה, אתה בסדר גמור. 20 מגה פיקסל, איכות לא רעה, פירוט סביר, בסדר. מה שכן יחזב אותנו הייתה דווקא אפליקציית הצילום. אז אם תבקשו נגיד לצלם, ואז נחליף עדשה מיד, ואז שוב לצלם, אז זה פשוט לא מגיב. לוקח איזה שנייה, שתיים, עד שזה ככה, אוקיי, אני אחליף לך. ואתה אומר, למה זה לא מיד? זה קצת חבל. אם נגיד שקחו מכשיר דגל אחר, אתם יכולים לצלם, להחליף עדשה, לצלם, להחליף עדשה, הכל עובד פיקס. ופה זה לא כל כך, אבל אולי זה 3,000 שקל פחות. אז בוא נדבר על הסוללה.
כאן זה מגיע עם 4,000 מיליאמפר, שזה קיבולת מצוינת, על הנייר ו... וואלה, בפועל זה כן עבד כמו שצריך. עמד בדרישות לאורך כל התקופה. הגענו לזה 5.5-6 שעות מסך, שזה מרשים מאוד, ובנוסף לזה גם עוד איזה שעה של שיחה בטלפון, אז מבחינתי למי 9 יש חיי סוללה, לא רק מצוינים, הם הולמים והם תואמים, לא רק את המחיר, גם מחיר של מכשירים הרבה יותר יקרים. עכשיו, הזמן הטעינה פה דרך ספק כוח 18 וואט, זה ספק כוח שמגיע עם המכשיר, זה 40% תוך חצי שעה, וסוללה מלאה תוך שעה ו-40 דקות. אחלה. אבל מה עם העמידות? תראו, גורילה גלאס 5 מקדימה ומאחורה, אחלה. סופר חלק, המכשיר נופל מעצמו, גם ממשטחים וגם מהידיים. הוא כן מגיע עם איזה קייס כזה נחמד באריזה, אתה יודע, עם איזה סיליקון בשביל לשמור עליו, אחלה, אבל מסוכן. עכשיו, כמו שאתם יודעים, רוב מכשירי הדגל, הם מגיעים איזשהו תקן לעמידות במים או אבק, אבל הם בכל זאת מכשירים יקרים. בצד השני של מסך בלי השוליים הזה והמצלמה עם המנגנון המכני, זה חוסר העמידות הטוטלי בנוזלים. שזה יכול להיות בעיה אמיתית, כי כאילו נזק עם מים זה משהו שקורה בלי הכנה מראש, זה כמו תאונה, זה פשוט מתרחש. ואז מה תעשו? כלום, לא עמיד בכלל בנוזלים. עכשיו אני בטוח שמישהו יגיד, אפשר לשים, ראיתי ביוטיוב זה. אתם גם רואים אותי ביוטיוב. ואני אומר שזה לא מתאים, כיוון שזה מה שהחברה אומרת. אם אתם רוצים לראות וידאו שמאשר את מה שאתם רוצים לחשוב, בבקשה, המכשיר שלכם הוא זה שיתקלקל, או לא יתקלקל. איזה תככים. שורה תחתונה, השיומי מי 9T הוא אחד ממכשירי הביניים, לפחות המעניינים ביותר שראינו בארץ בשנה האחרונה. הוא לא זול ביותר, אבל בשביל 1,600 שקל מקבלים סמארטפון עם מסך AMOLED, אין לו חריץ, הביצועים מצוינים, הסוללה מצוינת, אפילו העיצוב מרשים. זה לא מכשיר דגל, אבל הוא גם הרבה יותר זול מהם. אז על כל זאת, השיומי מי 9T מקבל מאיתנו 8.5. עכשיו תגידו, למה רק 8.5? הרי רק שיבחת אותו כל הסקירה, אבל הוא יצא יחד עם מכשירים שטובים בהרבה, והציון בסך הכל מייצג תקופה, ובכל זאת זה לא שווה ערך למכשירים היקרים ביותר כרגע. אז לעוד סקירות חדשות והשוואות מארץ העולם, סו סאבסקרייב, כאן למטה.